So, hey, I'm Joel. I'm from Israel by way of England and Japan. I guess Japan for 2 years, England for seven. אני מדבר אנגלית כבר רוב החיים שלי, וגם עברית אני מדבר רוב החיים שלי. כאילו, מאז שאני מדבר, אני מדבר את שניהם. וזה מעניין לגדול עם שתי שפות, כי אתה מגיע למצב שאתה יכול להביע דברים רק בשפה אחת. כאילו, יש דברים שלא מתרגמים, כמו לזרוק זין בעברית, או כל מיני אמרות באנגלית. זה יוצא שכשאתה גדל בשתי שפות, אתה צריך את שתי השפות האלה, ואתה לא יכול להסתדר עם רק אחת מהן. אני אדבר טיפה על הבית גם. אז להיות ישראלי בחו"ל, בניו יורק, יש בזה דברים קצת בעייתיים, כי לא רק השפה לא מתרגמת, אלא גם טיפה התרבות לא מתרגמת. דברים שבארץ יהיה ברור שהם בדיחות, כמו כאילו בדיחות ממש שחורות, בדיחות שואה, נגיד דברים כאלה, שאנשים כבר רגילים לצחוק על הכל בארץ. אז אתה מגיע לפה ואתה עושה בדיחות על גזע, על זה, למרות שאתה לא, אתה לא גזען. אנשים פה לוקחים דברים הרבה יותר קשה, הם הרבה יותר רגישים לדברים, ואתה צריך לעשות מין סוויץ' במוח כזה ולשנות דברים. סוויץ', אגב, זה לא מילה בעברית, זה מילה באנגלית. אז אני, כשהגעתי לארץ, התחלתי, כאילו הייתי ילד מדבר אנגלית, והתחלתי להסתובב עם קבוצת חברים שגם הם דיברו אנגלית, כי הם למדו את זה מוקדם או כל מיני דברים. אנשים נטו לרדת עלינו, שאתה יודע, אתם לא ציונים, אתם לא ישראלים אמיתיים, לא מדברים אנגלית, כאילו, בסדר. אז יצא אבל שאני בארץ מדבר אתה יודע, חצי אנגלית, חצי עברית, כל החיים שלי. אז יוצא שאני אומר כזה סוויץ' באמצע משפט. האמת, כולם בארץ משתמשים בכל מיני מילים באנגלית, אבל אנחנו השתמשנו בקצת יותר. So now I'm in New York, and it's kind of weird not to be speaking Hebrew most of the time. When I go back to Israel and come back here, I sometimes get a bit rusty with my English, since I'm not using it constantly for a month or two. And I come back here and I can't think of words, and I have to like use Hebrew or just like use Google Translate or something to get at the words I want. But all in all, I think it's like a big advantage to have two languages. I think people who have two languages have a lot of, I don't know. It's nice having like a secret language when you walk up to someone. Like talking to Hebrew, talking to your friends in Hebrew, they don't know what's up. Can be nice. Yeah. Okay. So this is getting a bit awkward. I've lost my train of thought, and I have nothing left to say. So goodbye.